سلام عليكم. السلام عليكم حبايبي الكريم. انا شي مربين كتبين لي هدعوت في دافر شون فيسبوك اسمع مسنين حيلك ما هدعوت ان لو ريو تم اموسيو تم اخر كعبور حداشين بيتو ماني روي زو ده دافر شي يولخ لي سبام لي بوليس اخشاب יש הודעות שאני פשוט מפספס בין פורת יוסף רבים אתם מאוד, ברוך השם, אנחנו קהילה ממש ענקית, 30 וכמעט 34 אלף עוקבים רק בפייסבוק, ויש גם יוטיוב וזה. לכן אני פיזית לא מספיק לקרוא לפעמים, או קראתי ואין לי פנאי לענות, ואז שכחתי משהו שהדתי. אני מתנצל, אל תיפגעו אנשים, אם לא עניתי לכם להודעה, זה לא מתוך זלזול, זה לא מתוך שלא אכפת לי, זה לא מתוך התנסות חלילה או משהו כזה, פיזית לא הספקתי. לכן אני עושה את הסרטון הזה כדי לענות על שאלה שחוזרת על עצמה הרבה פעמים. אנשים במיוחד, בעיקר אנשים צעירים, יכתבו לי עם שאלות לגבי הגירה לאשכנז. אם אתה יכול לעזור, תייעץ לי לגבי ויזה, לגבי פה, לגבי שם. עכשיו, דבר ראשון, דיסקלמר. אני אישית, אני בן אדם שבשפה הפרנסבית קוראים לו פיינואר. רגל שחורה. זה הפרנסבים שגדלו במגרב, באלג'זאיר, בתוניס, במקומות האלה, כשאלה היו מושבות של פרנסה, של צרפת. ואז שהיו כל המהפכות האלה ועצמאות במרכאות. אז הפרנסבים האלה, האירופאים, עזבו. אז עכשיו הם היו כאילו צרפתים, אבל הם גדלו באלג'זאיר, במוגרב. במגרב, בתוניס. המצד שני, תבין, כשזה קרה, הם היו לא שייכים לא לפה ולא לשם. אותו דבר קרה לנו, הדוברי רוסית של מרכז אסיה. גדל מדינה מוסלמית, מדינה דוברת פרסית, בתוך בועה רוסית כזאת, ואנחנו גם לא רוסים. ואנחנו לא שייכים לא פה ולא לשם, וזה, אני, אין לי מולדת, ככה קרה, זה כמו פיינואר האלה. ולכן כל ההגירות שלי, עכשיו ארץ ישראל, אני יהודי, אני אוהב את ארץ ישראל, אני מתפלל, כשאני מתפלל לפעמים, אז אני אומר, תבנה ירושלים עיר הקודש, ושנה הבאה בירושלים, וכמובן, אני אוהב את ציון. אבל טכנית, זאת לא המולדת שלי, שמבחינה טכנית, לא נולדתי ולא גדלתי בארץ ישראל, אתה מבין מה שאני מדבר? לכן אני לא אכלתי, כשהייתי ילד, לא אכלתי קרטיב אבטיח, ולא אכלתי טילון, ולא הלכתי לחוף ים בתל אביב, ולא שיחקתי מתקות. ואפילו לא שירתתי בצהל, לצערי, ואני בוש ונחלם, לא שירתתי בצהל, זה סיפור נפרד למה. עכשיו, אבל, אם לא היה הסיפור הזה, אני הייתי מעדיף להישאר במולדת. שם הבן אדם מרגיש הכי טוב, הכי בבית, הכי, אתה מבין? אנחנו בפרסית אומרים חוק וותן אסתחת סולימון בהתרסת. עפר של המולדת טוב יותר ממלכות שלמה. הכיסא מלכוס של שלמה המלך לא שווה את עפר המולדת, איפה שאתה נולדת, אם זה טוניס, אם זה רוסיה, אם זה קנדה, ואם זה ארץ ישראל. אם אתה נולדת בארץ, אם את נולדת, גדלת בארץ ישראל, אכלת טילון וקרתי ובטיח ושיחקת מתקות בחוף תל אביב, הישארו שם. זאת עצתי כחבר, כאח יותר מבוגר, כיהודי, כווטבע, אתה מבין? יכולת אני טועה. זאת עצה אישית שלי. בן אדם טוב לו במולדת, הכי טוב. אתה יודע את השפה, אתה יודע, לא צריך להסביר דברים ברורים מעצמם. אבל אם כבר החלטת ואתה יודע מה אתה עושה ואתה אומר אני רוצה לעבור לגור באשכנז, אהלן וסהלן, תבוא תהיה שכן שלי, אני אשמח. אל יש בדבר כל מה שקשור להגירה, ואני הגרתי 3 פעמים בחיים שלי, כי בגדול ככה שעברתי מדינה כמו שצריך, אתה מבין? ובתחום הזה המון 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 נוכלים ונוכלות, כל מיני אנשים שנראים נחמדים גובים כסף רב, לא עושים כלום, ומבלבלים אותך, ומבלבלים לך עצות הכי טוב לכל מיני. לכן, לך אל האמבסדה, אלה קוראים אותו, שגרירות, קונסוליה,
של אשכנז בתל אביב, תרשם, תעשה תרמין, תעשה אפוינטמנט, תיכנס שם ותשאל אותם. אתה תקבל מידע מדויק, אמיתי, כן, מהמקור. ומה שהם יאמרו הוא החוק. ואף אחד לא יוכל לבלבל לך את המוח. זה יהיה, אתה מבין? The ultimate truth. אל תחפש פטנטים וקסורי דרך. זה לא יעבוד פה. זה בקומבינות. אתה מבין? באשכנז זה לא עובד. תתפסו אותך ואתה תצטער שנולדת. בדרך כלל, מי שיש לו דרכון ישראלי, אתה בן מזל ענק, בר מזל שאתה לא מבין. זה לא אמור להיות בעיה ענקית. זה לא כל כך קשה. יש מיליון דרכים. אם אתה פחות מגיל 30, אז יש ויזת, ויזיטרס כזה, אני לא זוכר כך קוראים אותו. אתה תשאל שם באמבסדה. אגיד לך. עד גיל 30, אנשים צעירים, אתה יכול לעבוד, נותנים לך ויזה לשנה, תטייל, תעבוד, מותר לך לעבוד, part time, full time, I don't remember. אבל אתה כאילו תבדוק, ועם מסעת העבודה, קל מאוד, תבין, תמצא עבודה כלשהי, כמלצר, אם אתה עושה עבודה full time, כמלצר, במסעדה, בקפה, אתה כבר על סמך זה, אתה יכול לקבל ויזת עבודה, ולהישאר פה, ושנה, ושנתה כמה שאתה, תבין, זה קל לישראלי. עכשיו, אם יש לך בן זוג, בת זוג, שיש להם דרכון אירופאי, זה עוד יותר קל. אחר כך הם יצטרכו לעבור מבחן שפה בסיסי, זה B1, זה כמו אולפן א' כזה, אולפן. שפה רמה בסיסית. שאתה יכול לדבר על המזג אוויר, משהו כזה, תבין? ואז נותנים לך תושבות קבע. אבל עדיין, זה, יש ברוסית ביטוי כזה, סבתא אחת אמרה. תבין, גם אני, סבא אחד אמר. זה לא מקור מידע. סבא אחד אמר, סבתא אחת אמרה, הוא אמר, היא, ויש כאלה לא אומרים, וכדי לומר מה שאני אמרתי, גובים גם 2,000 יורו. תלך לשגרירות, היום כולם אנשים יודעים קרוא וכתוב, ואפילו בשפה אנגלית, ואפילו בשפה אשכנזית, יש לך גוגל טרנסלייט, תעשה right click, translate this page, ותקרא. אל תקשיב לכל מיני אנשים, זה. זה מה רציתי להגיד לכם, הישארו בישראל אם נולדתם שם, הישארו, הכי טוב זה מולדת, אבל אם החלטתם תבוא, אני אשמח, תהיו שכנים, נעשה אושפלו, נעשה גוש גיג'ן, נאכל, נשתה לחיים. זה מה שרציתי להגיד לך, אם מיריצ'קה תסכים. ותודה ששפיתם ונתראה בסרט הבא, יאללה צ'קים, שלום, ביי.